לחברים, אני דה אהרונוביץ' ותציגי את עצמך. אני שירה. שם משפחה. אני. שם משפחה, יחזקאל, יחזקאל. אם שואלים אותי עם שתי ספומים, תודה רבה. הנה היחידה הנורמלית פה. סוכרות בכל הפעמים, פרק 2, כמו שהבטחתי. זאת שירה יחזקאל, יאיר יחזקאל, דה אהרונוביץ'. אני הכי טוב פה מביניהם ביוטיוב. אז בואו נתחיל. היבוז! כן, היא בכלל סנובית, אז אל תקשיבי. אוי, אתה רוצה לקבל אותי סנובית. חטופה. אמרתי שהיא סנובית. אני אמרתי ש... טוב, יאללה, בואו נתחיל. לקחת בעיניים עצומות. יואו, בא לי טעם קאקי. יואו, בא לי גם טעם קאקי. אוי, אסור לחפש, אסור לחפש. לא חפשתי אבל. שירה, אסור. איך, זה לי קאקי, תראו. יצא לי... איך, מה זה? שלוש, ארבע. ו... ימי. קולה. קולה. יצא לי... יצא לי קי. לא חיתה קי. חייבים לדרוי. לא לשים את השולחן. אוקיי, קולה. לי לא יודע מה אתה. אני חושב שזה סתם קאק. ימי, כי זה לי טעם דשא. נכון, זה אם נעם דשא. בוא נראות לפה. את לא רוצה? את לא רוצה? עוד פעם. לי אתה קאק. אוי, נו, עכשיו יצא לי כמו שלי, די. שלשול יצא לי! מה לי? שלשול. לך לא יודע, שמיים. של השלה? אי, יצא לי תפוח. איזה מגיד זה. יצא לי דבש. יצא לי טעם שמיים. לא, לא. ומזה אני מזה הרגע. יצא לך כלבה. זה זה שהוא רוגיה. כאלה, באו שוב. מי שרוצה לרוג את זה, שישים פה. שלוש, ארבע. ו... לא לחטט. יואו, יצא לי כמו של שירה. יצא לי כזה. היי, לא יצא. יואו, יצא לנו דבר. איזה תפוח. תפוח, ימי. אז אני... נו, על איתם לימונדה. איזה מטעים. תעשי לי ככה כמו שתהיה שאת אוכלת. מה מטעים? שלוש, ארבע. איך, נו, יצא לי אותו דבר, תראו. נו, יצא לי גם אותו דבר. היי, אני חוזרת. היי, כבר חוזרים. ואי, נחזרנו. שלוש, ארבע. מה יצא לי? אני לא יודעת לך. תוציא איזה גדול. תסתכלו מה לי יצא. אוקיי, יצא לי כמעט אותו דבר. לי יצא כזה. ארבע, ו... יצא לי לימונדה. אך, אך, אך. כי. איך זה? יצא לי כי. תפוח. שלוש. רע. שלוש, ארבע, ו... גדום! שמיים! אורנג! עננים, עננים. קדם, נעים מאוד. אחד ישן. שלוש, שתרבה. ו? תפול. לימונדה. כלבה. יצא לי בד. מה, טעמתי פעם בד. נו, יאללה, קדימה. תגידו תפוז עם קופאים. יאללה, מה קופא? מה קופא? יאללה, קדימה, בואו נתחיל. שרבה. איך, יש, יצא לי שוב פעם תפוז. רק שזה הפעם עם נקודות. יצא לי תפוח. יצא לי דשא. שלוש, ארבעה. רגע. טוב, לקחתי את זה כי. יצא לי כי, תראו. יא. היא יורקת את זה לפח. אוי, יצא לי כי. יאללה, נו, תבחרו כבר. אסור לכם לבחור. אוי, זה גול. נפש. קדימה. קדימה, נו, קחו. לקחתי כבר. יו, יצא לי תות. נו, קחי כבר. יו, יצא לי. יצא לי כי. תות. תות. תהיה לי תות. הכי טעים. תראה. יא, מגיל. הוא מגיל. אבל למה אתה שם את זה כאן? למה על השולחן? אוי, איזה גול אתה, באמת. שלוש, ארבע. נו, הפלתי לי. אוי, נו, באמת, גם לי יצא כי. איכס. איזה טעם זה? שלוש, ארבע. שמה במה? קקי, שלוש, ארבע ו... איך? סתם קולה! לא קקי! יאללה, מי שמנצח, לוקח את זה. ממש לא.
לא מזריק יש לי להכיר. הלך תקין, נמשיך את הסרטון. בשני ארכים, עוד ספרו עד אחד ואנחנו חוזרים עליו. חזרנו. חזרנו, שלוש, ארבע, אוי, בואי, נו, יצא לי קי, אני לא יכולה. היי, מה, זה לא עובר? שפעיים אותו לבן. יצא לי קקי. נו, שוב פעם? מה זה? זה לבן עם... לא יודע, נו, נוכל את הרבוי. יו, יצא לי לבן עם חצ'קול שחור. יאללה, נו, קחו כבר. אתה את הפוז, אוקיי, אוקיי. די, לשים על היד. אוי, זה גם קי, זה מגיל. נו, יאללה, שלוש, ארבע. אני כבר טעמתי, אני לא צריך לשוב פעם. לא, אבל... טוב, פה נגמר הסרטון. לא! מגיל, ביי! לא! ביי! צחקתי. טוב, יאללה. כל מי שצריך להקיש, ילך להקיש. אין סגול. יצא לי סגול. טוב, איתה הלך, אנחנו ממשיכות. קדימה. זה לי יצא סגול. שלוש. לי יצא... די, בעיניים זמן. שלוש, ארבע. מה זה? קדום, שלוש, סבא. ענבים. טעים. מה אתה לך? אני גם כזה כמו תפוס כאלה. איתה יחזר מהקר. כאן נגמר הסרטון, חבר'ה. ביי. לא. ביי, יוש. לא. ביי.